האדרנלין בדם של האנשים. אני רוצה, רגע לפני שמכריזים את המקום הראשון, להזמין את I would like to invite ז'אן-ז'אק to the stage, להעניק את תעודת המקום הראשון. במקום הראשון, תחרות חקר החלל והאסטרונומיה לשנת תשע"ז, וזוכה בשובר בסך 1,800 שקלים חדשים למימוש עבור פעילות העשרה חרדית הוא... איזה מתח, איזה לחץ. במקום הראשון, בית ספר יחד. מקום ראשון בישראל.